הרופאים אמרו שאין לי סיכוי להחלים, אבל אני החלטתי לא להאמין להם. זה הסיפור של איך החלמתי ממחלה כרונית נגד כל הסיכויים, והשיעורים שלמדתי בדרך שאולי יכולים לעזור גם לכם. לפני 5.5 שנים נפצעתי קשה, ונהייתי נכה ב-100%. האמת היא שבמזל בכלל נשארתי בחיים. משם המצב הידרדר והובחנתי עם מחלת כאב כרונית חמורה בשם CRPS. 3 שנים על קביים עם כאב 24/7, מרותק למיטה עם דיכאון, חרדה ופוסט טראומה, בלי שינה, ולמרות כל זה האמנתי בכל כולי שיום אחד אני אחזור לרוץ, שאני אבריא. וכאן שיעור ראשון, בין אם אנחנו מאמינים שנבריא או לא, אנחנו צודקים. ואז אחרי 3 שנים של גיהנום בלתי נפסק, החלטתי לקחת שליטה על חיי. ההחלמה הפכה למשרה מלאה, ובמשך שנה פלוס שיניתי הכל, עשיתי הכל, למדתי נון-סטופ ויצרתי לעצמי פרוטוקול ריפוי שלם. ופתאום, אחרי 1459 ימים על קביים, עם כאב בלתי נגמר, נגד כל ההמלצות מצאתי את עצמי דורך על הרגל פעם ראשונה. ומפה כמובן, השיקום האמיתי רק החל. אמנם הסיפור שלי קיצוני, אבל הבנתי שרובנו סובלים ממשהו כרוני. בין עם עייפות, בעיות עור, עיכול, דיכאון, כאב, מחלות אוטואימוניות ועוד. לרוב פשוט נותנים לנו פלסטר כלשהו ואומרים לחיות עם זה. אז אני אומר בולשיט. ואני מתחייב לשתף כאן בעמוד מידע כדי לעזור ללפחות 1,000,000 איש בישראל לקחת שליטה על חייהם ולשגשג גם. מוזמנים לעקוב ולהצטרף אליי. אם אתם רוצים לעזור לי, בבקשה תשתפו את הסרטון עם 2 אנשים שחשובים לכם. באהבה ובריאות, פרינס.